לחבר הכנסת יצחק קרויזר שמחכה לנו עוצמה יהודית, שלום לך. שלום לכם באולפן ושלום לצופים. כן, אז דיברנו על המחלוקות בקואליציה סביב סוגיית התקציב, אם הדרישות שלכם לא יענו, אתם יוצאים מהממשלה? אז אני אמרתי בצורה מאוד ברורה גם לאחר שיחה עם השר בן גביר, התחייבנו לתושבי הפריפריה, הנגב והגליל, שאנחנו נדאג להם, ולצערי הרב התרגלנו בעת ממשלות רבות שקמו וגם נפלו לאחר מכן, ואישור באמת את הסיסמה הזאת שבאמת הפריפריה תהפוך למרכז, להביא את הפריפריה למרכז, ושאזרחי הפריפריה יפסיקו להיות אזרחים סוג ב', ואנחנו התחייבנו למלא את ההבטחות שלנו לבוחרים, אליי, לשכנים שלי, אני תושב רמת הגולן, אני חי באמת את הפערים העצומים בתשתיות, בחינוך, בבריאות, במה לא. מי כמוכם, חברי הפאנל הוותיקים, יודע שכאשר מגיעים להסכמים קואליציוניים, מגיע שר עם תוכניות מאוד סדורות בדרישה למה הוא צריך את הכסף, למה הוא צריך את השני מיליארד, למה ביקשנו שני מיליארד שקלים עבור הנגב והגליל, זה לצמצום הפערים, לייהד את הנגב, לייהד את הגליל, להביא חיילים משוחררים, לשחרר קרקעות. אז הדברים האלה ברורים, אז אם הדרישות לא יענו, ולכן, כי ביום רביעי אמורים להצביע על התקציב, כן? לכן אני אמרתי, ואני צריך להסביר את זה בצורה שתהיה ברורה, אנחנו לא מבקשים להעמיק את הבור, להעמיק תקציב, אנחנו מבקשים לחלק את התקציב, כפי שהובטחנו בצורה שוויונית, עם השרה סטרוק, אל מול משרד נגב גליל. לא ייתכן שהנגב והגליל תהיה סיסמת בחירות, אבל לאחר מכן במעשה יהיה 1.3 מיליארד עבור השרה למשימות לאומיות, כספים מאוד סקטוריאליים, והנגב והגליל יוזנח ב-450 מיליון, זה לעג לרש, לכן ואתה אני... אומר לי, ואתה אומר לי שאם זה לא יקרה, כי היום אומר השר וסרלאוף, חבר הסיעה שלך, אני ממליץ להצביע נגד התקציב, אם הוא יישאר כפי שהוא. אני המלצתי לשר איתמר בן גביר, שאם הנגב והגליל יופקר, ולא תינתן לנו אפשרות לסייע לנגב והגליל, אני אמליץ להצביע נגד התקציב. אוקיי, אז איפה הדברים עומדים כרגע? כי עושה רושם שכל צד עושה, תחזיקו אותי ומציב אולטימטום. הרי זה לא שיש לכם אלטרנטיבה טובה יותר בממשלה אחרת. לא, אני גם חושב שהפתרון הוא מאוד קל. יש הסכמי צד שאפשר לעשות אל מול המשרד של סטרוק, יש הסכמים מאוד ברורים שאפשר לעשות גם אל מול משרד האוצר, ולהסיט את התקציב חזרה לנגב גליל, כן, ולגרוע בצורה שוויונית אל מול המשרד של השרה סטרוק, למול המשרד של וסרלאוף, שדרך אגב בנגב ובגליל הצביעו גם אנשים למפלגת הציונות הדתית, בנגב והגליל גרים יהודים, חילונים, דתיים, דרוזים, נוצרים, מוסלמים, עם ישראל, שבאמת לצערי הרב באמת הפך להיות החצר האחורית של המדינה, וזקוק ממש לתקציבים האלה כדי לייצר שוויון הזדמנויות, כפי שאמרתי, בחינוך, בתשתיות ובטח שגם בבריאות. אוקיי, חבר הכנסת יצחק קרויזר. תודה רבה לך, תודה.